חברים יקרים, אנחנו נמצאים כאן סמוך לציונו הקדוש של מרן הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. שאלתי את עצמי את מי אני אוכל לתפוס כאן במקום הקדוש הזה בשביל שאתם הצופים של ערוץ 2000 תזכו לקבל ברכה. לא תאמינו, אני לצד הרב הגדול, בנו של מרן הראשון לציון הרב יצחק יוסף, הרב עובדיה יוסף. אני חייב את הברכה שלך לצופים היקרים שלנו בערוץ 2000. אני מברך באמת את כל הצופים של הערוץ, שמתייחדים עכשיו עם זכרו של מרן, גדול הדור באמת, שהיה מפיץ תורה לאלפים ולרבבות, מגיע לו באמת שאנחנו נחזיר לו אהבה, הוא הקים את הדור. באמת אני מברך אתכם שאתם יושבים, מתייחדים לזכרו, מדליקים נר לזכרו, וגם לקבוע עתים לתורה בספרים שלו, זה העיקר, המורשת שהוא השאיר אחריו זה התורה. אני מברך גם את בית מרן, הרב אוזן ואת המנחה היקר ואת כל הרבנים שמשתתפים וכל להביא את הקולות, שהעם רואים את הקולות, שיש פה זה מחזה שאי אפשר לתאר ולשאר. אחרי 8 שנים שמרן נפטר, האהבה שכולם אהבים אותו, מים רבים יוכלו לחבות אהבה. אני מברך אתכם ותמשיכו ותיבו נחת מהילדים, בריאות, נחת, שלום, פרנסה ורווח, בעד השם לכל עם ישראל, רפואה שלמה לחולים, בעד השם, ואמר השם די לצרותינו, לרב ימינו, אמן. אמן ואמן, תכתבו אמן, ויותר חשוב, בואו תהיו כמו מרן, מזכה רבים, תשתפו את הסרטון הזה.